אז מה קורה חברים, אני טיפשות והיום אני עם אלמוג עושה... מילה יעשה לי דווקא, אז תשמעו את הצורך. שמעו הדבר הזה, אוקיי? אל תתייחסו. נטריע אתכם, אוקיי? יופי. אוקיי, אז בוא נתחיל בבלוקים. אם הלל בשקט אז הוא לא יעשה איתך סרטונים. בטח. טוב, יאללה, נו. יאללה, יש לנו את הבלוקים פה. זה הדיימונד, רדסטון, לפיס, גולד, איירון וקול. יש לנו את הבגדים שאלמוג עכשיו ידגמן לנו. אלמוג. דקה, אני נכנס לחדר הלבשה. חדר הלבשה, אסור להסתכל. אסור להסתכל. הנה החשפנות שלנו, סבבה, יאללה, הבא. קמצן. פרסי אחד, סתם. נו לך. לא. מה? זה עולה כסף. הנה, קח. שזה קרן. סתם, נו, יאללה. זוז. כאן אני מכין לי את הכסף. יאללה, קח. יאללה, צא, יאללה, בוא. $1,000,000. חדש, נו. אני מעדיף את התמונה של מנחם בגין. אוקיי. התרענו אתכם. כן, אז התרעה צבע אדום. נו, לך, לך. שכחתי קודם לעשות את הגולד הזה, אני אעשה אותו אחר כך. קח. אמרת שאתה רוצה את התמונה של מנחם בגין. תביא לי. כן, מספיק טוב. יאללה, בוא נצא. יאללה, עזוב, יאללה, עזוב. מה זה נחשים? כן, עוד התראה. התראה צבע אדום. כן, מתעצבן. טוב, אז אני בא. דקה. כן, ניתן לכם את הטקסטורה בדיסקריפשן. קוראים לה נינג'ה פק. תראו למה. יאללה, בוא. יאללה. מה אתה עושה? לא יודע, זה פרקור כזה. כן, מושלם. יאללה. אוקיי. זה, אתה צריך עכשיו באמת לשלם הרבה כסף, כי זה דיימונד סגול. מספיק טוב, דקה, בוא. לא משנה. לא הבאת לי. הנה. זהו לשבט הלדר, הלו. לא, תראה כמה זה. לא נכון, זה כסף. יאללה, נו, תביא את החרבות. אוקיי, אז אני אדגמן לך עם הוודן סורד. וודן סורד. הנה הוויליג'ר שלנו שלא יודע לעשות טריידים. ממש מעניין. כן, התראה. אוקיי, זה, אתה רואה? אפשר להרביץ את הטנק ככה. תראי לי, תעביר לי ותלך תביא את הבא. טוב, לפי אפשר להגיד. כן, שלט, תעשה להם כזה לפוקוס. אי אפשר, אין לי זה. כאילו, זרוק את זה. זרוק אותו ואז... כן, זה האיירון. רואים אותי? תעביר לי. כן. אני לא יודע מה אני זורק. הנה, יופי. דקה, לא. אוקיי, סוני משונה. מי שהתווכח איתי הוא רצה סטון אחרת. הנה. זה הסטון. תביא לי. אוקיי, והפרפקט שלנו זה דיימונד. ממנו הבאנו הכל. אנחנו עשינו את זה בספר. כן, באמצע שיעור גמרא. השתלמנו, אפשר להגיד? וזה הגול, תביא לי.
די, תפסיק לנשום כמו איזה... דארק ויידר, יאללה. עכשיו, האנדר פרל היא... למה? ולי. היא ורודה, היא סגולה כזאת. תביא לי הרבה למה אני אעשה גיים מוד 0. גיים מוד 0. מה? גיים... הנה, אבל עכשיו, בהסבר הבא, נראה לכם למה זה נינג'ה. אם גם לא הבנתם... מתתי, יופי. אם גם לא הבנתם, אז... דוסה! הנינג'ה אפקט זה גם כמו חרבות כאלה. כן. יאללה, נו מהר לפני שנגמר לי המקום. זה הנינג'ה אפקט, בוא. הנה. בוא לכאן. כן, אני בא. זה הסנובול. גיים מוד 1. אתה לא יכול... נו תביא לי, יופי. סנובול, נינג'ה. יאללה, תביא לי, מה עוד יש? תביא לי מהר. יש את הדבר הזה שאני יכול לעשות ככה, אז וואף ושזה. יש לי, יש כזה של ריינבואו מוזר. יש לנו את ה... ופיקקס, הו, שוול והאקס. יש את ה... זה. אבל לא מצא לדבר. הופה, יופי, יאללה. יש לי פויזן, יופי. ויש לנו גם... זהו? לא. בוא תראה בוויליג'ר. ירדתי כבר, יראיתי, זהו, אני חושב שזהו, נכון? כן, זהו, יש לנו עוד דבר אחד שאני אראה לכם, שזה משהו מאוד מעניין שיש לי פויזן. זה כשאנחנו חוצבים, מה קורה? ראיתם? ראיתם את זה? תראו! טוב, קיצר, מקווה שנהנתם בסרטון הזה, לייק וסוב, ביי! F5